מי פעל ועשה, קורא הדורות מראש. אני אדוני ראשון, ואת אחרונים אני הוא. אתם עדיי, נאום אדוני, ועבדי אשר בחרתי, למען תדעו ותאמינו לי ותבינו, כי אני הוא, לפניי לא נוצר אל, ואחריי לא יהיה. כה אמר אדוני מלך ישראל וגואלו, אדוני צבאות, אני ראשון ואני אחרון, ומבלעדיי אין אלוהים. אני אדוני ואין עוד, זולתי אין אלוהים, אעזרך ולא ידעתני. למען ידעו ממזרח שמש וממערבה, כי אפס בלעדיי, אני אדוני ואין עוד. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע, אני אדוני עושה כל אלה. אנוכי עשיתי ארץ ואדם עליה בראתי, אני ידי נטו שמיים וכל צבעם ציוויתי. כי כה אמר אדוני בורא השמיים, הוא האלוהים יוצר הארץ ועושה, הוא חוננה לא תוהו וראה, לשבת יצרה, אני אדוני ואין עוד. הגידו והגישו אף יבצו יחדיו, מי ישמיע זאת מקדם מאז הגידה, הלא אני אדוני ואין עוד אלוהים מבלעדיי, אל צדיק ומושיע אין זולתי. פנו אליי והיוושעו כל אפסי ארץ, כי אני אל ואין עוד. שמע אליי יעקב וישראל מקוראי, אני הוא, אני ראשון, אף אני אחרון, אף ידי יסדה ארץ וימיני טיפחה שמיים, קורא אני אליהם, יעמדו יחדיו.